אקו, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אקו, כמה כיף להיות כאן, באמת. אני רגע אחרי שאכלנו פה לסובע, באמת, בתיאבון רב, אצל אלמה, שמכיר את נתנאל, ואמר לנו שבאמת, באמת, אנחנו הולכים למקום טוב, עם אנשים טובים. אז באמת, אם באמת זה מוזר היא לשבת באמצע רחוב, מיד רחוב, עסקים מימין ומשמאל, אני רוצה באמת להודות למספרה פה, להודות לבחור נתנאל ולשותף שלו, שיהיה לכם בהצלחה רבה, שכל אשר תעשו בקדושה ובטהרה תעשו, ושכל מה שתעשו יהיה בשפע רוחני וגשמי גם יחד, אמן ואמן. אקו, רגע לפני חג החנוכה, רגע לפני החג הקדוש לעם ישראל, רגע לפני שאנחנו מדליקים את הנרות, הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל הישועות. אולי נשאיר את זה, יש פה איזה פייטן טוב, משהו? יש פה מישהו עם קול יפה, משהו? ספרים יש פה, אני מבין. יש פה הכל, יש את הבר שמו, קוסמטיקאיות, ספריות. ברוך השם, לא חסר פה כלום במדרחוב הזה. מי יש לו פה קול יפה? איפה איש החפלות של ריאקו? לא פה? בוא נשיר שיר אחד לקדוש ברוך הוא. שיר אחד. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישען, אלא אלא לבינו. מה אתם לא שומעים אתכם? אנחנו מאמינים, בני מאמינים, אלא אלא לבינו. מה יש לכם אתם? מה רבותיי? אתם מפחדים עם פקחים? מה? אל תירא ישראל, אל תירא, יאלו אתה. מי לא איראן? טוב, הבנתי, הבנתי, הבנתי. אנחנו נתקדם לשיעור שלנו. אקו, יש שאלה ששואל רבי נחמן מברסלב. רבנו הקדוש, קודש הקודשים, צדיק יסוד עולם, רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן על כולנו, אמן. שואל רבי נחמן, שאלה בליקוטי מוהר"ן, ומביא גם ספר אוצר היראה, אומר למה החנוכיה מדליקים אותה בגובה עד 10 טפחים? למה חנוכיה שמים אותה בצד שמאל של הבית? אנחנו יודעים חוט המשולש לא ינתק, ככה אמר שלמה המלך. מהו חוט המשולש? שעם ישראל שנכנס לבית שלו בצד ימין יש לו מזוזה, בצד שמאל הוא שם חנוכיה, ובצד, באמצע, הוא עומד עם טלית קטנה עליו ומברך ומדליק את החנוכיה. שר שירים, שמח ומאיר את הפנים ואת כל החיים שמסתכל על החנוכיה דולקת. אבל רבי נחמן שואל שאלה יפה. למה החנוכיה צריכה להיות בגובה עד 10 טפחים? למה האור צריך להיות במקום כל כך נמוך? ידוע שהשכינה לא יורדת לגובה מסוים. אז למה דווקא שם צריך להדליק נרות בגובה כזה נמוך? ואומר רבנו הקדוש רבי נחמן ברסלב אומר, שעם ישראל רואה אור רק כשהוא יורד לחשיכה. עם ישראל מבין מה הגודל של האור, מה העוצמה של התורה, רק כשהוא יורד לתהום ולחשיכה. תראה את כל האנשים. בטבע של האדם, מתי אדם חוזר בתשובה? מתי אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא? מתי אדם משנה את תוואיו? מתי אדם משנה את מידותיו? מתי אדם משנה את הדרך שלו? רק אחרי שהוא נפל, נפגע, או היה בתוך החשיכה. אומר רבי נחמן ברסלב, וזה הגדולה של כל יהודי בחנוכה, שרואה חושך, שרואה נמיכות, שרואה שפלות, שרואה מקום נמוך, עכשיו ידע, זה הזמן, אור ולקום. אומר רבי נחמן, כל עניין חנוכה, זה לבוא למקום נמוך. כל עניין של חנוכה, זה דווקא עכשיו שלא הולך לי, דווקא עכשיו שלא, הכל תקוע לי,
דווקא עכשיו שלא לא מסתדר לי, דווקא עכשיו שאני מרגיש לא טוב לי, דווקא עכשיו שאני מרגיש רמה, דווקא עכשיו שאני מרגיש חושך, דווקא עכשיו לדעת, זה התקופה הכי יפה של עם ישראל. זה התקופה שעם ישראל הכי הכי מתחזק בה ורואה אור ממנה. אומר רבי נחמן, לכן חנוכיה מדליקים אותם, שהחנוכיה, האור של חנוכה, הוא מתחת לעשרה טפחים. אדם צריך לדעת, יהודי שאתה רואה אותו מצליח, שהכל הולך לו בלי תורה, אל תקנה בו. כשאתה רואה יהודי מצליח והוא בלי תורה, אל תקנה בו. למה? שימו לב. אנחנו ברוך השם יודעים שתמיד על החגים שלנו באו הגויים עשו חגים כמונו. רק מה הם קראו לזה בשמות אחרים? למשל, לעם היהודי יש את פורים, מסכות. אצלהם זה נקרא הנשף הגדול. או אצלהם זה נקרא יום ה... אני יודע מה, חרטה ברטה. לא משנה, הם עושים גם נשף. למה? הם רואים אותנו מתחפשים. הם כל השנה מתחפשים גם הם בעצמם. הם רואים אותנו עושים חג החנוכה. מה יש להם? קריסמס. אנחנו מדליקים נרות, הגויים מדליקים עץ אשוח, מלא באורות. אנחנו חוגגים ראש השנה, אנחנו חוגגים באלף ותשרי ראש השנה. יש לנו סימנים בראש השנה, יש לנו חג שנקרא ראש השנה. והם יש להם נובי גוד. הם יש להם גם שנה חדשה, השנה האזרחית, נובי גוד. כל מה שיש לנו, יש להם. קחו למשל את חג הפסח. אצלהם יש פסחה. אצל כל מה שיש לעם היהודי, באו הגויים וחיכו אותנו. כל מה שאנחנו, יש לנו מהמקור שלנו, מהניסים שאנחנו עברנו, באו הגויים, חיכו אותנו. אומר אבל, אומרים רבותינו, אבל תראה לאיזה רמת בושה ירדנו, שיש יהודים שחוגגים חיים של חגים של גויים. יש יהודים שלא מסתפקים בחגים שלהם. את החגים שלהם לא חוגגים, אבל את החגים של הגויים חוגגים. אתה רואה היום הרבה יהודים לצערי חוגגים חגים של גויים. ואומר הקדוש ברוך הוא, נראה זה שאורם גבוה, אך נפשם נמוכה. תראה, הם חוגגים עץ אשוח. הם עושים עץ גדול, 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 גדול. מלא, מלא, מלא אורות. למה? הם אין להם ממה לשמוח. אין להם ממה להתגדל. אין להם ממה להתקדש. אין להם ממה להתקרב. אז הם רוצים גבוה, גבוה, גבוה בגשמי. אור, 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 גשמי. אבל עם ישראל, מה זה? עם ישראל זה חנוכיה קטנה. הנרות דולקים נמוכים. אורות קטנים. אבל מהירה נשמה שלמה של יהודי. ומפה אומרים רבותינו, צא ולמד. שעם ישראל מקטן עושה גדול, מחלש עושה גיבור, ומתאמה עושה טהור. עם ישראל הגדולה שלו, זה ככל שירדת יותר למטה, אתה יכול להגיע יותר למעלה. אומר רבי נחמן, מתי יודעים את זה? בחג החנוכה. שכל גדולי יומת ארץ ישראל ועם ישראל, כל שייכות שיש לאדם לתורה, והתגדל אותו אדם והתקדש, דע לך, שבאו מלמטה מעשרה טפחים. אתה רואה היום אדם צדיק? אתה רואה אדם גדול? אתה רואה היום אישה צדקת? אתה רואה היום אישה שיש לילדים צדיקים, דע לך? רוב הסיכויים שאבא של האמא שלו היא בעצמה באו ממקום הכי נמוך בעולם. אומרת הגמרא, היה ריש לקיש. מי זה היה ריש לקיש? היה שודד. היה פורץ לבתים. היה ראש השודדים, מלווה בריבית. היה אחד שכל מה שקשור לכסף, הוא השודד מספר אחד. היום אתה רואה אנשים שעקצו אנשים, ששפכו לאנשים את החיים, גנבו להם כסף מהבתים, פרצו להם, לקחו פרוטקשנים. אומרת הגמרא הקדושה, היה כזה ריש לקיש. ריש לקיש זה ראש השודדים. ומה נהיה איתו, אומרת הגמרא? חזר בתשובה. כשאתה לוקח את ריש לקיש, איזה גובה הוא היה מבחינה רוחנית? גבוה או נמוך? מעשיו כעץ אשוח? מעשים גבוהים, כסף, אני גיבור, אני כמו גוי, אני אבל נפשו נמוכה, ככה חנוכיה. וברגע אחד שהדליק את הנר, באותו נהר הירדן, מה נהיה? אומרת הגמרא, אין כמעט דף שלא מוזכר אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש. אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש. עם ישראל, הייחודיות שלו, זה אם אתה רואה אדם שעלה למעלה
ומתוך הקדושה מצליח, סימן שיום אחד הוא היה למטה. אברהם אבינו, מה הבן של מי היה? הבן של תרח. אחד שעובד עבודה זרה, פסלים, משתחווה, מדבר עם פסל. ותראה מה נהיה מאברהם אבינו. רבקה מאיזה בית הגיע? לבן. הבנות שלו מה יצאו? האמהות רחל ולאה. תראה מאיזה מקום הגיעו, הכי נמוך בעולם. אומר רבי נחמן, כך זה גם חנוכה. אם אתה מרגיש שהנפש שלך תקועה, הנפש שלך ירודה, המצב רוח שלך שחור, אתה מרגיש למטה בתחתית, דע לך שאור חנוכה זה הזדמנות להתעלות מעלה. הרב, אני תקועה, אני ממש מרגישה על הפנים, לא הולך לי בשידוכים, לא הולך לי... זה הזמן שלך עכשיו להשתנות, להחליף צורה, להחליף דרך, לשנות לבוש, לשנות עצמך, לראות בעיניים אחרת, ותדעי לך, אם תזכי להיות אשת חיל, את תביא איש חיל, ודאי לי. הזמן הכי טוב חנוכה. למה? כי עם ישראל מדליק נרות חנוכה מתחת לעשרה טפחים. אתה לא יכול להדליק נר חנוכה גבוה. אתה לא צריך לעלות על סולם. אתה צריך להיות למטה. להבין שעם ישראל זה המקום, זה המקום הכי גבוה, מתי ומתי שהוא בא מלמטה. רבי עקיבא בן גרים, רבי מאיר בעל הנס בן גרים, רות המואביה בכלל, בת של, בת של הגלון מלך מואב. כל גדולי האומה הישראלית, היהודית, הם אנשים שבאו ממתחת לעשרה טפחים, ששכינה לא הייתה שם, שקדושה לא הייתה שם. חנוכה, אומר רבי נחמן, זה הזמן הטוב ביותר להיפרד מאנשים רעים. למה, במה מדליקים את נרות חנוכה? בשמן. אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו אני מדליק את הנר חנוכה מנרות שעבה, של יום הולדת, יצאתי ידי חובת הדלקת נרות, כן או לא? כן. חנוכה מדליק מנרות שעבה, יצאתי ידי חובה? עכשיו אני מדליק נרות חנוכה. לא משנה איזה נר. מדליק נר חנוכה מנר שעבה, יצא ידי חובה. אבל יש את המובחר שבמובחר. יש דרגה מעל שזה שמן, להדלקת נרות בלבד, לא למאכל. ויש דרגה אחת מעל זה, שמן ראוי למאכל. ויש דרגה יותר גבוהה מהשמן ראוי למאכל, זה שמן שאתה אוכל אותו בסלט שלך. הכי מובחר לך, הכי טעים לך, אתה מדליק איתו שמן. אומרת התורה, למה? כי לא נמצא שום חומר נוזלי בעולם שאפשר גם להדליק איתו וגם לאכול אותו. וזה שמן זית. ולא נמצא שום חומר בעולם שנפרד מכל החומרים. רק אחד, שמן. שמן כי טוב שם. טוב משמן, טוב. אתה רוצה להיות עם שם טוב? רוצה להיות עם שמן טוב? תיפרד מהלא טובים. שמן מתחבר ליין? מתחבר ליין? למים? לוודקה? בילוגה? לאקסל? רדבול? כלום. שמן נפרד. שמן לא מתחבר לאף נוזל. אומרים רבותינו, כך גם יהודי. אם תפסיק להתחבר לכל השטויות ולכולם, ותתחבר למי שאמר והיה עולם, דע לך, אתה תהיה מאיר כאור, כנר. אתם יודעים, אמרתי את זה באיזה שיעור, אנשים שאלו אותי, באמת, למה אישה מדליקה שתי נרות בשבת, וגבר מדליק את הנרות גם בבית, אבל גם שם נרות מחוץ לבית, פרסומה, צריך לפרסם את הנס. אז באמת שאלו אותי, למה הגבר באמת מדליק בחוץ ואישה בבית? אז אומר הגאון מווילנה, מפה לומדים הלכות צניעות. שגבר מדליק את הנרות בחוץ כי גבר יכול לצאת. אבל אישה, הכבוד והקדושה שלה, זה בתוך הבית. ושאלו אותי עוד שאלה. אנחנו יודעים שנרות חנוכה, כל נר יש לו משמעות, כל יום יש לו משמעות. הסגולה בחנוכה זה מי שרוצה זיווג, מי שרוצה זיווג, להתפלל בנרות של חנוכה חצי שעה ראשונה. אני רואה פה מלא מבסוטיות, כולם צריכים זיווג, ברוך השם. שאתה בר שמו, כולם פה אומרת, הנה הוא בר שזה בא, בול בשבילי, בול בשבילי, באמא שלי, בול בשבילי. נרות חנוכה, יושבת חצי שעה סגולה, אומר הגאון, יושבת חצי שעה מול נרות חנוכה,
חצי שעה לא עשה שום עמל, שום תורח, שום דבר. חצי שעה ומתפללת על זיווג בנרות חנוכה. וראוי שתברך על שמן ראוי למאכל. ובחנוכיה. ותתפלל על זיווגה. למה? כדי להגיע למצב שאישה מדליקה שתי נרות, מתי מדליקה שתי נרות? יש לזה הרבה, אני לא נכנס עכשיו להלכה, אבל בדרך כלל אישה נשואה מדליקה שתי נרות, רווקה, נר אחד, ואישה שיש לה ילדים, נותנת לילדים שלה גם להדליק, או מדליקה שתיים ומפללת עליהם. אבל מה העניין בשתי נרות? מה העניין בשתי נרות? גבר ואישה כנגד שתי נרות, כנגד שמור וזכור, כנגד הוא, היא, נקבה, זכר. עכשיו תקשיבו משהו יפה. כמה איברים יש לגבר? כמה איברים לגבר? נתן אל אהוב שלי, כמה איברים לגבר? 248 כנגד רמח איברים. כמה איברים יש לאישה? האישה יש לה 4 איברים יותר מה שיש לגבר, שזה אומר רנב איברים. רנב איברים זה 252. שימו לב, גבר זכר 248 איברים. אישה 252 איברים. אמרנו שאישה רוצה להדליק מנר אחד, אם מנר אחד היא רווקה. נכון? היא רוצה להדליק 2. נר בגימטריה כמה זה? 250. שים לב, נר 250. עוד נר כדי שיבוא גם הנר השני 250. כמה זה? 500. זכר ונקבה 248-252. כמה זה? 500. אומרת התורה, אם את רוצה בנרות שבת להדיק 2 כנגדך ונגדו, הזיווג שיבוא לך, ראויית שבנרות חנוכה, שיש 3 נרות, יש 8 נרות חנוכה כנגד 8 ימי האור, מעל הטבע, כי יש 7 ימי בריאה, כנגד אורו של משיח. שבי חצי שעה, שב חצי שעה, מול נרות חנוכה, תתפלל, תבקש. זה הזמן הכי גדול לישועה לצאת מהחושך לאור. זה הזמן הכי גדול של עם ישראל לצאת מאפלה לאורה. מטומאה לקדושה, מלמטה למעלה, מבירא עמיקתא לאיגרא רמא. אתה יודע מה זה הנרות של חנוכה? דרך אגב, הכוסות שאנחנו מניחים, מי שמדליק במובחר, אז שידע גם יש כלי מחזיק ברכה. וגם הכלי שמחזיק אורה, חשוב מאוד איזה כלי יהיה בחנוכה. עכשיו, כמה סוגי כלים יש? יש כסף, זהב, זכוכית, פלסטיק. מה הכי גבוה לדעתכם? הכלי שהשמן טמון בו? אתה אומר זהב. מה? זכוכית. הכוס עצמה. יכול להיות גם כוס שתייה שהוא שם בה, כן? מה? פלסטיק. אז הכוס הכי גבוהה לשים בשמן זית זה כוס שעשויה מכסף. ומתחת לכסף זה זכוכית. מתחת לזכוכית זה זהב. למה? זהב זה דינים. זהב איזה אותיות? עולות או יורדות? לא, זהב, זין, אי, בית, יורדות. וכסף איזה אותיות זה? חף, סמך, פי, עולות. לכן ראוי, מי שרוצה להתקדש בחנוכה, ממש לעשות את זה לכל הדעות, להחמיר ולהתברך, שמן שאתה אוכל ממנו, שמן זית, וכלי, זה יכול להיות סתם חנוכיה פשוטה, אבל הכלי שהשמן יושב בו, שיהיה מכסף. הוא כולו. הוא כולו, אתה לא יכול להשתמש בו לדברים אחרים. אמת, אבל מה? דע לך שהרבה נשים שבאו להם כל מיני כאבים לפני בדיקה, הרבה גברים שבאו להם כאבים ברגליים לפני סיטי, הייתי אומר לו, נשאר לך קצת מהשמן של חנוכה? שאלתי איזה שמן? אמרתי לו, אם נשאר מהשמן של הבקבוק, טוב. אבל אם נשאר לך שמן שהדלקת בנו את הנר ובתחתית, עם הפתילה נשאר לך? קח את הפתילה, שים בתוך השמן, ותראו מה כותב על זה המערכו הקדוש רבי חיים ויטל. אומר שראיתי ישועות מנשים שדוקטורים. רופא אמר לה, זהו, יש לך גידול, יש לך זה, יש לך זה, זהו, אין סיכוי.
אומר ובמו עיניי ראיתי, זה המערכו הקדוש אומר, שנשים שמרחו מהשאריות של הנר, של הנרות, של הכלי, אספו ומרחו על אותו מקום, עבר להם כל מה שהיה להם. וטוב יהיה שימשוך על מצחו שמן זית של כל סוף יום. נגמר היום של הנר הראשון, טוב מאוד שתיקח את השמן שנשאר אחרי שנכבה הנר, ותמשוך ותשים על המצח. יש ששמים גם בעצם הלוז, יש כאלה גם ששמים טיפה על העיניים, יש כאלה ששמים טיפה בכיס, כמו בהבדלה שעושים, יפה מאוד. למה? כי זו סגולה שאני לא רוצה להיכנס אליה, אבל זה מאוד מאוד חזקה. קהל קדוש, אקו, אף אחד פה לא יכול למחור לי, שמע, רב, אצלי הכל בסדר, אצלי אין לי בעיות, אין דבר כזה. אין דבר כזה, שתדעו לכם. יש הרבה אנשים שלא יודעים את ההלכה הזאת. אבל התורה שלנו כותבת שמיום שחרב בית המקדש אין שלמות בעולם, אין אדם שלם. שכחו מזה שאני שלם ואני מאושר ואני מחפש את האושר שלי ואני רוצה למצוא את החלש. יש חוסר בכל מקום. אין דבר כזה שלמות. אין דבר כזה שלמות בכלום. תדעו לכם משהו יותר מזה. הגמרא מביאה ואומרת, מרוב שאין דבר כזה שלמות, אם עכשיו תרצה בית שלם, אתה בונה בית מושלם, והבית יהיה מושלם, וכל פעם תתקן, תסדר, תצבע, משהו יקרה לילדים שלך. אין דבר כזה שלמות. תביא עכשיו את השיפוצניק הכי טוב בעולם, תגיד לו, שמה, יש לי פה בעיה עם הפאנל, פה הדלת לא נסגרת טוב, פה יש לי קצת זה, דע לך איך שהוא יצא אחרי שהוא סידר לך הכל, משהו יישבר. למה? מאז חורבן בית המקדש אין שלמות יורדת לעולם. אין שום דבר שלם. אלא דבר אחד שלם יש, שזו תורה. למשל עכשיו, נמשל אישה עכשיו, אישה יוצאת לאירוע. נגיד ויש לה עכשיו מלא תכשיטים, אסור לה לשים את כל התכשיטים. אסור לה להתקשט בתכשיטים, היא צריכה משהו שיהיה חסר. זאת אומרת, טבעת, עגיל, שרשרת, לא יודע מה שעון, תחסירי משהו. אחרת, אם תשים תכשיטים בשלמות, היא תהיה שלמה מתכשיטים, משהו ייפגע לה, משהו יקרה לה, משהו יקרה לה. למה? אסור להרגיש שלמות. עכשיו אדם אוכל ביום חול. יושב אוכל עם חברים ביום חול. אתה יושב אוכל בשולחן, תדע לך, תחסיר משהו בשולחן. שסלט אחד יהיה חסר או לא תוכל שאתה רגיל בשבת. שמשהו שיהיה חסר. למה? אחרת, האוכל הזה יהיה לרעתך. אסור שיהיה שלם. אתה עכשיו נכנס למסעדה הכי יוקרתית ביום חול, אסור שיש שלמות. למה? לא תרגיש טוב, תקים, תשלם על זה ביוקר, משהו יקרה, לא לבריאותי, זה לא... אסור. איזה ימים מותר להיות שלם? מתי אישה יכולה להתקשט בשלמות? מתי אפשר שיהיה את כל המאכלים, שבתות וחגים? שבת וחג, הקדוש ברוך הוא, זה שלם. אבל מאז חורבן בית המקדש, אין שלמות. ועל אחת כמה וכמה אומר רבי נחמן, מאז חורבן הבית, אין יהודי שלם. אין דבר כזה יהודי שלם. יש יהודי שמשלים ליהודי. כל המטרה של חנוכה, אקו, זה להשלים אחד לשני את החוסר שלו בחנוכה. כי אין יהודי שהקדוש ברוך הוא מרימו, אלא על ידי שמרים את חברו. אתה רוצה שהם ירים אותך? אמרנו שכמה נרות נמוכים וגבוהים, עץ השוח או חנוכיה, מה אנחנו? חנוכיה. אתה רואה אדם חנוכיה? אתה רואה אדם למטה? אתה רוצה שהשם ירים אותך? תרים את החבר שלך שהוא למטה. אין הקדוש ברוך הוא מרים אותך, אלא על ידי שאתה מרים את חברך, אומר יש לה הקדוש. דו לכם, זה כל חנוכה. אתה רואה אדם למטה, תרים אותו. אתה רואה אדם למטה, תרים אותו. אתה רואה אדם חסר, תשלים לו. אתה רואה אדם בלי מצב רוח, תגרום לו לחייך. אתה רואה אדם חסר? תן לו. היום כולם, אני אומר כבר שנים, אני צועק את זה, שנים. היום כולם מזמינים מהסינים. כולם מזמינים היום מחוץ לארץ. אם ההבדל הוא גדול במחיר, אני מבין. אבל אם ההבדל הוא קטן, חי אחי חיים. אתה יודע כמה יהודים רוצים פרנסה ואין להם? אתה מפרנס גויים. צ'אנג, צ'ינג, נאנג, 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 נאנג. טמבל, כל היום אוכל עם מקלות, צ'ופסטיק. כל היום אוכל ספגטי מוקפץ. נהיה לו פרצוף של סושי.
יש לך חבר, יש לך חבר, אז הוא עולה 10 שקל יותר, קנה ממנו. איזה כיף, היינו עכשיו פה אצל דור באלמה, אכלנו, איזה כיף. לא רצה לקחת אפילו, אמרתי לו, מה אתה לא רוצה? לא, אומר, לא לוקח. אמרתי לו, אני משביע, אתה לוקח, מה זה לוקח? ותשאיר גם את העודף. בדור כזה, במצב כזה, אתה רואה 700 מסעדות של... עצרנו באיזה מקום, שאלנו פה כשר, אז הוא אומר לו, חמודי, איזה כשר, איזה חמודי. מה זה, אמרתי, ישר אתה ניגרתי. אמרתי לו, מה, זה כשר פה? הוא אומר, רגע, אני אשאל את חמודי, חמודי. חמודי, חמודי. חמודי. עד שמצאנו מקום שכשר, עד שמצאנו מקום כשר. פרנס יהודי, כשר. תראה אנשים קשה להם, אתה רעב, תאכל אצלהם. אתמול הייתי באיזה מקום, פלאפל מול פלאפל. בפלאפל ההוא הקטן בתחנת דלק, עמדו 8 אנשים בתורות. פלאפל, ממול לא היה אף אחד. מה, עשיתי פרסה, עוד 6 דקות, עשיתי פרסה, אכלתי איפה שאין מה. מה, למה לא? אתה רואה ההוא למעלה, ההוא, גובה, עץ אשוח, זה אתה רואה אותו חנוכיה. תעשה פרסה, תן לו. אז קצת פחות טעים, נו, אז מה? נגיד, למרות שלדעתי יותר טעים. אז קצת פחות, נו, אז מה? מי אמר שצריך להיות הכי טעים בעולם? לא הבנתי. אז לא כל כך שלם, אז לא היה לך שם איזה לא יודע מה, נו, אז מה? מי אמר שצריך להיות the best? מי אמר שצריך להיות... מי אמר? נו, אז מה? חבר פתח מספרה, תפרגן לו. תשאיר לו טיפ. תן לו. זה חבר. אנשים בקושי מביאים היום לחם הביתה, פרנסה הביתה. אתה גם ככה קונה, נכון? קנה אצל קרוב. קנה אצל השכן, קנה אצל האח, קנה אצל חבר. זה עם היהודי. עם היהודי רואה חנוכיה, הוא רואה שחסר באור, הוא מאיר אותה. עם יהודי זה אדם שרואה את חבר שלו בשעת צרה, הוא מציל אותו. אם לא, זה לא יהדות. כל היהדות זה החנוכיה של חנוכה. שאין החנוכיה נדלקת בגובה, אלא במקום הנמוך ביותר. שמשם נדלק האור. משם יוצאים מאפלה לאורה. אתה יודע איך יוצאים מאפלה לאורה? מדליקים את הנמוכים, מרימים את השפלים, מוסיפים לחסרים. זה חנוכה. חנוכה מתחיל באיזה חודש? כסלו. אומר רבנו הקדוש מקומרנה, למה חנוכה נמצא מתחיל בחודש כסלו? למה? כי עכשיו אני שואל אותך שאלה, בוא נראה איפה אתה שם את הכיס שלך. איפה שמת את הכיס? שם הלב שלך. איפה שאתה שם את הכיס? שם הלב. איפה ששמת את הכיס? שם הלב. אתה רואה בן אדם מבזבז על חולצה 800 שקל, סימן שהלב שלו בבגדים. אתה רואה אדם שקונה חולצה ב-100 שקל, תורם 700, סימן שהלב שלו בצדקה. כל עניין חנוכה, זה אני רוצה לראות איפה אתה מאיר. אני רוצה לראות איך אתה מתרומם. אני רוצה לראות איך אתה מרים אחרים. מה, פרגנו אחד לשני, תעזרו אחד לשני. פרנסו אחד את השני. תנו יד אחד לשני. אתה הולך לאיזה מקום, אתה רואה שאין לו, מסכן, אין לו. תשאיר לו, תן לו, תטיב איתו. מחר יהיו לך ילדים, השם יטיב גם איתם. ואין הקדוש ברוך הוא פועל אל המידה כנגד מידה. על אחת כמה וכמה, פועל בסימן. מעשה אבות? סימן לבנים. אתה רואה היום הילדים היום, אתה רואה את הילדים, תראה איזה ילדים, למה? תראה את ההורים. אנחנו רק צונחים. פעם כמה טוב היה, היום מה? כמה פחות טוב נהיה. תעשו טוב אחד לשני, עם היהודי, תראו באיזה שפל. חוגגים חגים של גויים. מתנהגים כמו גויים. מדברים כמו גויים. מצטלמים כמו גויים. כמה אני אומר את זה באלף שיעורים שלי, תפסיקו להצטלם. תעשה תמונה אחת שתהיה שווה 1,000 מילים. היום הוא בשתי דקות עושה 1,000 תמונות, אין שם שום דבר, הכל חרטה ברטה. תפסיקו. נסעתם לאיזה מקום, נהניתם? אל תעלו את זה בשום מקום. למה אתה מפיל אחרים? לאחר אין, מסכן, אין לו. ואתה הולך לאיזה מקום, נהנה, כל סעודה,
מצלם את ההוא ששופך, יאללה, חרטה. יש אנשים, אין להם מלח בבית, אתה מצלם לי סעודה של $1,000 על ההוא ששופך מלח, עם... אתה לא מתבייש? אתה מוציא עיניים לאחרים, אתה לא מתבייש? הולך למסעדה לצלם את האוכל, הוא לא רעב בכלל, רק שלאחרים יהיה להם, אחרים יאכלו את הלב. למה? קנית חולצה חדשה? למה את אומרת לחברה שלך על חולצה חדשה? אולי אין לה, מסכנה, היא גם תקנה בך, למה? למה את זאת שמורידה אותה? את צריכה להיות זאת שמדיקה את החנוכיה שלמטה. את לא אמורה להיות זאת שמשפילה אותה. אתם יודעים, היה אצלי ילד בבית לא מזמן, יתום מהורים. יתום מהורים, לא התקרבתי לבן שלי. לא התקרבתי, אין לו אבא, לא התקרבתי לבן שלי. למה? אמרתי, ואני אשק את הבן שלי, ואני אחבק אותו, ואני אשק אותו. אני אגיד לו, חיים שלי, אבא מת עליך, אבא מת עליך. הוא יזכר שאין לו אבא, יפקה, לא, למה? צריך לחשוב. את ההפך, אתה רואה את הילד הזה כמו חנוכיה, תאיר אותו. אל תגרום לו עכשיו שהוא מואר, להוריד אותו למטה. תחשוב על זה. אתה יודע מה זה, אני מדבר איתכם מהלב שלי. אתה יודע מה זה, היום יש הורים, לא אכפת להם מהילדים. לא אכפת להם. יש איזה ילד מסכן שאני... ילד בן 12. הוא אומר לי, אני חמש שנים, הרב, חמש שנים אני בוכה על שנתיים מגיל 7 עד גיל 9. אני לא, ההורים לא אוהבים אותי, אומר, למה? מסכן, למה לא אוהבים אותך? הוא אומר, אתה יודע, שאמא שלי הייתה מגיעה 20 דקות אחרי כולם, הייתי מחכה לבד, מחכה. הם לא אוהבים אותי, אומר, הם לא אוהבים אותי. אתה יודע מה זה ילד שמחכה בגן, אתה מגיע אחרון? אתה יודע מה זה ילד שבגן, אמא מחכה לפני הזמן, אמא רואה, אבא שלי, אמא שלי ראשונים? אתה יודע איזה ילד, אתה מגדל? אתה יודע מה זה ילד שכל ההורים באים לוקחים את הילדים והוא מסכן עומד, אמא לא באה לקחת אותו, שכחה אותו, מאחרת. אתה יודע איזה ילד מסכן, איזה צריטות? זה הנפש של הילד. הורה לפעמים לוקח את הילדים, מוריד אותם למטה. הוא לא שם לב. יש יותר חשוב מהילדים שלך? ילד שמחכה בגן האחרון, בבית ספר האחרון, אף אחד לא לוקח אותו. זה ילד שמרגיש שהוא יתום. אתה רואה ילד כזה, שמח אותו, קח אותו. אתה רואה ששכחו אותו, אתה בתור אבא, בתור אח של אותו, מי שבאתה, תקשר מהר להורה שלו, תגיד לו, שמע, הבן שלך פה לבד, לא רוצה שאתה לבד. להביא לך אותו, אני אגיד לו שקבענו מראש, שלא ירגישו לך. תרים אותו. עם ישראל זה עם שמרים אחד את השני. חבר שלך בצרה, תלווה לו. לא בריבית. ריבית המשפיע, אתה שופך אותו עוד יותר. אתה גומר אותו עוד יותר. אתה רואה חבר שלך באיזשהו, ברמה, בדיכאון, אל תציע לו כוסית. אל תיקח אותו לבקבוק. אל תציע לו שחטה. אתה תגמור אותו עוד יותר. ואומרת התורה, ומהי? מהי חנוכה? שבזמן השפלות, מה עשה? מה עשה? מתתיהו, כהן גדול ובניו, נשאר, לומד ואוהב ותומך בתורה, שמשם הקדוש ברוך הוא העלה אותו. אתה רואה חבר עובר צרה? בוא לשיעור תורה. אתה רואה חבר קושי? בוא לשיעור תורה. שתורה היא אורה. שיכולה להציל אותך מחושך ואפלה. תורה יכולה להוציא בן אדם מהחושך הכי גדול. אתה רואה, נשים, כמה אני פוגש נשים, גברים, רוצים להתאבד. בוא לשיעור תורה. בוא שמע דברי תורה. בוא, תדלק את הנשמה שלך, בוא. בוא, תדליק את האור שלך, בוא. לא צריך עכשיו... קח אותו לתלמוד תורה. קח אותו לשיעור תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. מי היה נגד כולם? מתתיהו בניו. הוא היה נגד כולם. כולם התייוונו. כולם נהיו מתייוונים. כולם נהיו יוון ביתנו, ישראל ביתנו, יוון ביתנו, לא משנה. כולם נהיו ליברמנים. כולם נהיו כופרים. כולם נהיו מוכרי חזירים. מבזים דוכני תפילין. חולדות שאוכלים כלבים. מה עשה מתתיהו? אמר, אני אחד נגד כולם, איך אפשר? תלמוד תורה כנגד כולם. כך אישה הכי למטה ברצפה. איך היא תשמור על עצמה? איך היא תחזור לעצמה? איך היא תבנה את הנפש לה? תורה!
תורה. אתם רוצים לעזור לבן אדם באמת? אתם רוצים להטיב לאנשים באמת? קחו אותם לתורה. תפיצו להם תורה. תלמדו אותם תורה. תראו להם את הדרך. איזה אותיות יש באלף בית? מה הראשונה והאחרונה באלף בית? אלף תף. קחו את המילה וו רש אי. מה אנחנו קחים? מה אלף? קחו עם תף. מה יוצא? וו רש אי. תוסיפו לזה גם את האלף, גם את התף פעם אחת. מה יוצא? אורה או? אומרת היהודים הייתה אורה ושמחה. אל תקריא אורה. שהאורה היא התורה. אתה רוצה אור, זה תורה. כך בן אדם הכי שבור, עובר גירושים, עובר שריטות, חובות, הלוואות, בא לו להתאבד, למות, הוא בשפל, הוא תקוע, הוא שבור, הוא לא... מה יציל אותו? תורה. אגונה מגנה, עצו למצלה. אם יש דבר שיכול להגן על האדם מכל שבר, מכל משבר, מכל חוסר, מכל כאב, זה התורה, שהיא מגנה ומצלה על האדם. תראו, הנה אנחנו פה בשיעור תורה באקו. השתבח שם מולד, השתבח שם מולד באמצע רחוב. השתבח שמו, תראו, מכל פינה, מכל עבר. אלא אני מרגיש, אצטדיון טדי, יציע מזרחי. אלה מאחור על הפמיליה שם, אני יודע. איזה כיף. מה יש יותר יפה מהתורה? מה יש יותר טוב מהתורה? שיכולה להגביה שפלים עד מרום, שמרימה דלים, משלימה חוסרים. זאתי התורה. לכן ניצח מתתיהו ובניו, היה אחד מול כולם, כי תורה כנגד כולם, ואין כוח בעולם אם לא כוחה של תורה. הכהן, אין משהו אחר. כל דבר שהוא לא תורה, כל דבר שהוא לא עם ההלכה, תראו מה הולך היום בחוץ. תראו מה אנשים שומעים, מה אנשים רואים, למה אנשים מקשיבים, אחרי מה הם נוערים, איפה הם דוערים. בנות ישראל לאן הגיעו, בני ישראל לאן הגיעו. אין תורה. ושאין תורה, אומרת הגמרא, למה אתה רואה פורקי עול? למה אתה רואה אנשים עוזבים את התורה? למה אתה רואה אנשים מורידים את הכיפה? למה אתה רואה נשים יותר, לא רוצה יותר, זהו, חלאס, אני לא רוצה יותר. למה? אומרת התורה, פורקאו לא ידעו את השם. הם לא רוצים את השם, למה? עם השם צריך להישמר. עם השם צריך שם טוב. עם השם אי אפשר ללכת עם כל אחד שזז. עם השם אי אפשר לאכול כל דבר. עם השם אי אפשר לדבר על כל מה שרוצים. עם השם יש חוקים. אז למה יש פורקי עול? כי היא רוצה לטעום מהכל. למה הוא לא רוצה יותר תורה? כי הוא רוצה לטעום מהכל. ומה יש לפורקי עול טעמה? מה יש לו לטעום? קחו כל אחד שעוזב את התורה דרך של התורה, רוב האנשים. אתה רואה אותו אחד יורד לסמים, אחד נשים, אפילו ביחד, סמים ונשים, הימורים, ברים, סקוטקים, סאטלות, הימורים. התורה לא מתירה את זה. כך אדם בן... אני תמיד אומר זה להורים. איזה הורים? איזה משוגע. אני אומר, הורה, תפתח את העיניים. אם הבן שלך לומד תורה, הרי תורה כנגד כולם, מחר דופק לך שוטר בבית. מה יכול להיות הכי מסוכן? שהוא אומר לך, בקשר לבן, תפתח, משטרה, אחד ותבדוק. לא, מה? בקשר לבן, משטרה, שתי ישראל. אתה יודע, הבן שלך לומד תורה, מה יכול להיות הכי גרוע? מצאנו את הארנק שלו, הוא שכח. סוחר סמים, תורה מוסרת. משתמש בסמים, תורה אוסרת. מלווה, תורה אוסרת. פרוטקש, תורה אוסרת. זנות, תורה אוסרת. שיקרות, תורה אוסרת. מחר אסורים, לא אוסרת. גנב, פרת, אוסרת. כל הדברים האסורים, התורה אוסרת. לכן, למה נקרא בית האסורים, בית האסורים? למה זה נקרא בית כלא, נקרא בית האסורים? כי נעשו דברים אסורים שאסרו את האדם. למה זה נקרא בית האסורים? כי עשית משהו שאסור, אז אסור אותך.
בן תורה לומד כל יום תורה, יעצרו אותו? אולי קיבלו מסכה, אני לא יודע. כן. אבל באקו אני לא רואה פקחים. אין פקחים, בלי עין הרע בלבוד הזה. יש כמו התורה? זה השיעור שלנו, חנוכיה. למה מדליקים חנוכיה מתחת לעשרה טפחים? עד עשרה טפחים. כדי שנדע שהאור מגיע מהחושך. איך שרים? בנו חושך וגבש בידינו. מה לא אתם בגן של ציפי? מה קרה? מה זה בנו חושך לגרש? בידינו מה? מה זה אור ואש? איך מגרשים את החושך? מי זה אור ומה זה אור ואש? לא, כפר עליך, אתה אדם הקדמון אתה. לא, אומרים רבותינו, בנו חושך לגרש. עכשיו אתה בחשיכה? עכשיו את בחשיכה? עכשיו לא הולך לך? עכשיו תקוע לך? עכשיו לא זז לך? עכשיו קשה לך? עכשיו רע לך? עכשיו עצוב לך? קשה? את לא מרגישה טוב? לא הולך לי? לא זז לי? תקוע לי? שבור לי? נשברתי? בא לי למות? זה חושך! איך מגרשים חושך? באנו חושך לגרש בידינו אור ואש. מה זה אור? תדליק את האייפון, זהו, נגמר החושך? לא. תדליק עכשיו, תדליק סיגריה, זהו, שרפת את הקושי? לא. באנו חושך לגרש, איך מגרשים את החושך? אור ואש. אומר רבי נחמן, אור, אורה היא תורה. והש הוא הש, האש שלי תוקד? מה זה אש? השתוקקות לקדוש ברוך הוא. אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני מבקש אותך. אבא, קבל אותי אליך. אבא, זכה אותי להתקרב אליך. אבא, יש עכשיו מצווה, אני קופץ עליה. יש עבירה? אוי ובו, אני שורף אותה. ככה מגרשים חושך. באנו חושך לגרש, בידינו תורה, ויש ריתך למצוות. יש עכשיו מצווה, בוא נעשה אותה. יש חסד, בוא נעשה אותה. ככה מגרשים. ככה מגרשים, אלישע. ככה מגרשים חושך. קשה לך? לך לתורה. חשוך לך? תדליק את האש שבתוכך לקדוש ברוך הוא ולתורה. תתגרש את החושך. גם את חשיכת מצרים, גם את חשיכת יוון, מגרשים על ידי אור ואש. נתנאל אהוב שלי, אתה והשותף שלך וכל מי שפה, שבזכותך כל השיעור הזה באקו, שבזכותכם השיעור הזה פה מתקיים, השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד, תראה כמה יהודים יהודיות. ועוד נושא אחד שרציתי מאוד, מאוד לדבר עליו, מאוד היה חשוב לי, בדור של כזה צניחה חופשית, בדור של כזה תחתית, בדור של כזה שפלות, שפל הדור האחרון. אנחנו בשפל שבשפל לצערי, אבל דווקא בשפל הזה, החנוכה הזה הכי מתאים לכולנו. שבחנוכה הזה, בשפל הזה, אנחנו נדליק את האור האמיתי, אור מדליקים אותו עם אש. את התורה מדליקים עם הרצון לקיים אותה. בשביל לקיים תורה צריך לרצות לקיים אותה. בשביל להדליק את הנר, צריך קודם כל להדליק איזה נר עם מצית או עם גפרור, או משהו שמדליק. אתם רוצים להידלק להיות דלוקים באמת, אבל לא דלוקים בתומה, אלא דלוקים בקודש. רוצים להיות אלה שמגרשים את החושך. תדליקו את עצמכם עם אהבת השם, אש לקדוש ברוך הוא. ואור, אורה, ואין אורה אלא תורה. אחרי השיעור הזה אני רוצה שתדעו שאנחנו בתקופה של למטה. אבל דווקא בתקופה הזאת חנוכה זה הזמן הכי מתאים לעלות למעלה. דווקא שהחנוכיה למטה על הרצפה נמוכה. בואו נדליק את האור שלה. בואו נשמח מהאור שלה. כי אנחנו עם יהודי. אנחנו עם קדוש. אנחנו עם שעולים למעלה רק אחרי שאנחנו למטה. הגויים מתחילים את היום בבוקר. אנחנו מתחילים את היום בערב. ערבית זו התפילה הראשונה של היהודי, לא שחרית. שחרית זה תפילה אמצעית, מנחה זה תפילה אחרונה.
ערבית זה תפילה ראשונה של היהודי. למה היא ראשונה? כי היום שלך מתחיל בחשיכה. א' בתשרי, בבוקר זה לא היה א', א' נהיה רק בערב. אנחנו בערב של יום שישי, יום השישי, ויחולו השמיים. אנחנו היום שלנו מתחיל בערב. אני לא יודע למה כולם שמים פה כסף בצדקה. הקופות צדקה הבנו את זה מתנה למספרה שלכם, אבל שיהיה לכם גם מה ששמו, שיהיה לכם בעסק. אנשים באמת, עם לב רחב השתבח שמו, זה העם היהודי, כסלו. קהל קדוש. יהודי מתחיל בחושר, תזכרו. אבל יודע להדליק את האור של הנר. סוף היום של היהודי זה אור. כי מי שמתחיל בחושך גומר באור. ראית עץ? יבש, לא חותכים אותו. אלא מחכים שיגיע, יגיע גשם, ירטיב אותו, יעשה אותו ירוק ובשמש יוציא פירות. איך זה התחיל מהחושך? כל הברכה בחושך. בשעה אחת בצהריים יש אור או חושך? אחד בצהריים יש אור או חושך, אקו? ואם יש חושך באחד בצהריים, מה זה אומר? שאין חשמל. למה? הקדוש ברוך הוא ניתק את השמש? אחד בצהריים יש חושך! אומר הקדוש ברוך הוא, יש כאלה נבהלים, רואים חשיכה בצהריים. אל תבהל, סימן ברכה. למה אם באחד בצהריים יש חושך, סימן שיש עננה שחורה. ואם יש עננה שחורה הולך לרדת טל ומטר על האדמה, זה ברכה. זה יהודי. אתה בחושך? דע לך. תדליק את הנרות, תדליק את האור. גרש את החושך. תעזור לחבר גרש את החושך שלו. זה חנוכה. קהל קדוש עכו, שהמספרה הזאת של חנה טאנל, כל משפחת תורג'מן, כל מי שעזר לך, מה השם? יוסי. אתה ומשפחתך, וכל מי שארגן את הערב הזה, תרם את הארגון הזה, את כל מה שעכשיו יש פה, את כל הציוד, ואת העריכה שעוד מעט זה יעבור אצל האורך שלנו, את כל הוצאות הערב, הגעה, דלקים, נסיעות, כל מה שעשיתם למען עם ישראל, למען תושבי עכו, שיוכלו לבוא לשיעור תורה בחינם, אין כסף, ללא שום מחתמות, ללא שום הוראות קבע, ללא שום סחר מחר, ללא שום מחירות, חרטות, כמאות, שום דבר. בזכותכם, באנו, השלמנו את כל ההוצאות של הערב, ונתנו שיעור תורה באהבת חינם לרבים. זכות התורה תהיה מגנה ומצלה עליכם, במיוחד תורה שלפני חג החנוכה, שבזכותכם אנשים למדו קצת הלכות היום. אנשים הבינו למה החנוכיה למטה, למה היא משמאל, מזוזה מימין ואנחנו עם תלית באמצע. למה צריך לעמוד מול הנרות ולהתפלל? כי זה החג שכל שמונת הימים בו אומרים הלל. זה חג החנוכה, החג של ישראל. החג שכל יהודי ויהודי עומד, גאה, מתפלל, חי, נושם, מתהלך. בזכות אנשים שלא עזבו את האל. הם לא היו הרבה. הם היו אבא וחמשת ילדיו. הם היו מתתיהו כהן גדול וחמשת ילדיו. שהם היו אחד כנגד כולם. אבל אחד בזכות התורה, שתורה היא כנגד כולם. זכיתם לקיים תורה שהיא כנגד כולם. בזכותכם קיים העולם שהתורה כנגד כולם. בזכותכם תושבי עכו זכו לעוד שיעור. מקווה באמת שלא רק זכיתם, כי ודאי שאני זכיתי לא פחות ממכם. אבל מקווה שגם התחזקתם. התחזקתם מהנושא של השיעור, על חנוכיה נמוכה, אור נמוך, אבל נשמה ונפש גבוהה. להבדיל מהגויים שאצלם הכל גבוה, הכל גדול, הכל עירום, הכל שרירי, הכל קובייה, הכל חרטה, הכל סמרטוטיאדה, הכל להראות, שופוני, הכל תמונות, הכל, אלמא דשיקרא. הכל בגדול, עם שמחה קטנה. הכל בענק, עם נפש ירודה. אבל עם ישראל, הכל בקטן. הכל קטן, חמים, פשוט. הכל בקטן. נמוך, אבל נפש גבוהה. הייתי ביבנה שבוע שעבר. ישבתי עם אדם לידי מזמין השיעור. שאלתי, היה מבוגר במני בכמה שנים, אמרתי לו, יש לי שאלה. פעם היה הכל או לא היה כלום? אמר לי, לא היה כלום. אמרתי לו, פעם היה הרבה אורות? אמר לי, איפה הכל חושך, רבנו? אמרתי, תראה מה זה. היום יש הכל או אין כלום? אומר לו, אין, יש הכל.
אמרתי לו, ואם יש מלא אור? הוא אומר לי, מה, מלא אור, רבנו פרוז'קטורים, ספוטים, מסכים, אייפונים, מלא אור. אמרתי לו, תראה מה זה. סימן לדור האחרון, תזכרו. אומרים רבותינו, סימן לדור האחרון, שבדורות ראשוניים, חשיכה וכלום, אך הכל ואורה בהם. היה חושך, היה כלום, היה מקולת עם קצת, קצת מכל דבר, היה כלום, אבל היה הכל. היה חושך, אבל היה אור. בדור האחרון, תראה מלא אורות, מלא סופרמרקטים, פיצוציות, קיוסקים, הכל מהכל, אבל אין כלום. ועם כל האור, יש חושך בפנים. זה הדור שלנו. יש אור והכל, אבל חושך ואין כלום. זה השיעור שלנו, חנוכיה. אנחנו מלמטה, דרוישים, מהתחתית. עכשיו מדליקים, את עצמנו מרימים, ולא שוכחים להרים אחרים. בסדר? התחזקנו קצת? כן? איך היה השיעור הבא? כן? תענוג? תודה מותק. איך היה? בסדר? תודה רבה רבה. אה? מה שאת אומרת נגמר? שיעור? מה רציתי שנעשה סדנה? מי שרוצה להזמין. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הרווקות שכאן. את כל הרווקים שכאן. וביקש ממני פה אבא לברך ברכה לזיווג עגום להצלחה של ליאל בת אסנת. במהרה, מה קרה? היא לא ידעה אפילו, וואי. טוב, הפתענו אותה. טוב, נתניה לאהוב שלי, תורג'מן, השותף שלך, כל החבר'ה כאן באקו, אני מודה לכם שהייתם, שמעתם, מקווה שהתחזקנו. אני מודה לכם, תודה רבה לכם שהייתם. קהל קדוש, מתנת הארגון לעסק שלך, ואם יש פה עוד עסקים שרוצים, קופת צדקה, מי שרוצה קופת צדקה מוזמן לקחת, לעסק נתנאל, רגע, לעסק, מי שרוצה עוד, אני יכול לתת לו עכשיו באוטו, כן, אז תנו לה קופה אחת, תנו לה, אני אתן לכם באוטו קופה. רבותיי, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעכו, לסביבה, לבית שלו, לעסק שלו, לכל מקום, 052-977-1033, אברהם, או 054, אני אתן לך, אני צדיקה, אני אתן לך עכשיו, 054, אילן, 054, 5566-028 להזמנת שיעורים. מי שרוצה קופת צדקה לעסק, לבית, USB, עם כל השיעורים, מי שרוצה באהבה גדולה, ברוכים תהיו קהל קדוש עכו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.